גוגל לא מפסיקים להפתיע בשירות שלהם של גוגל מפות. יש עכשיו פיצ'ר חדש בישראל. בחול זה כבר יותר מתקדם, זה מה שנקרא סטריט ויו, בעצם מיפוי בתמונות של רחובות בערים מפורסמות בעולם. בישראל זה עדיין לא קיים, מה שכן קיים זה בעצם מיפוי בתמונות. אמנם לא מיפוי מלא של רחוב שלם, אבל כן תמונות שצילמו משתמשים ובעצם מקשרים בין התמונה למפה. אז הנה נגיד תמונה של מרכז סוזן דלל בנווה צדק, שאפשר לראות בעצם על גבי המפה ולהיכנס אליה. שימו לב גם לאפשרות לעשות זום אין, אמנם לא באיכות גבוהה התמונה הזאת, אבל זום. אפשר לגשת גם לתמונות אחרות לפי הסרגל פה למעלה. שימו לב שבתמונות מסוימות, כמו בתמונה הזו של המבנה המרכזי במרכז סוזן דלל, יש בעצם תמונה בתוך תמונה. בעצם אפשר לעשות איזשהו מעבר חלק בין כמה תמונות של אותו מקום כדי לקבל מבט יותר רחב על האזור שבו אנחנו, שעליו אנחנו מסתכלים. נצא עכשיו חזרה למפה הכוללת, ניקח עוד פעם את האיש ונעבור לתמונה בסדרות רוטשילד בתל אביב. התמונה הזאת ממחישה את הזווית הרחבה שאפשר ליצור בפיצ'ר החדש הזה של גוגל מפות. אני אקטין את המפה הקטנה הזו. הנה המעבר בין התמונות שכנראה צולמו ממגדל שלום. בעצם המעבר הזה הוא מאוד חלק ומאפשר ממש זווית רחבה על המקום שאנחנו חוקרים דרך שירות המפות של גוגל. נסיים בסדרות רוטשילד בתל אביב, בפסל של ראש העיר המיתולוגי מאיר דיזנגוף על הסוסה שלו. אני הייתי תומר, תודה רבה.